הלו? ורד? מה נשמע, ממי? מה, מי זה? אחד שמחכה את בעלך, מי זה? איפה אני? איפה שלחת אותי? נו, אז איפה אני יכול להיות? נו, אז תרשמי לי וי. טוב, תקשיבי רגע, רשמתי פה מלפפונים בחומץ. חייב בחומץ? לא, כי יש פה מבצע, קונים 2 במלח, השלישי חינם. את רוצה רק אחד? רק אחד. לא, לא, אמרתי מקסימום היינו לוקחים שוטפים, מוסיפים חומץ, חסכנו. לא. לא, זה רעיון שלי, למה? לא, לא דיברתי עם אמא שלי שום דבר. אז היא נשמע רעיון שלה, זה לא. למה, אני לא מחליט דברים לבד? על הדירה החלטתי לבד, זאת הייתה טעות שלי, אני מודה, אני בשר ודם. לא, לא עברנו שם בגלל שאמא שלי גרה באותו מקום, עברנו... ורד, ורד, לפעמים טוב לך שאמא שלי לידינו, נכון? נו, נו, נו. חכי רגע, חכי רגע. שלום גברת. שקדי מרק? לא יודע, אני לא יכול... לא, אני לא ראיתי שם. אם יש שם, לא יודע. אני לא עובד פה, לא עובד פה. מה זאת אומרת לא רוצה לעזור לך? אני לא עובד פה, מה זה לא רוצה לעזור לך? אם הייתי עומד בבנק, היית פותחת לי חיסכון, אני עומד כמו שאת עומדת. אז תנסי, אם יש, אני לא יודע, תנסי שמה. יכול להיות בקופה, תנסי בקופה, כן, יכול להיות. לא, הם לפעמים מסדרות, הם גם מסדרות. לא יודע איזה קופה. תלכי ל3, היא יודעת. היא יודעת, תמיד באמצע הם יודעות. אני לא יודע אם זה מהירה, אני באמצע שיחה, אז תראי, לא חייבת לעמוד בתור, תלכי ככה והיא תגיד לך. טוב, טוב, אז תלכי, טוב, טוב. הלו, ממי. נו, תגידי לי מה לקנות. למה מזלזל בך? לא, שאלה אותי שאלה. גם אמא שלי הייתה על הקו, לא הייתי... אז חיכית קצת. נכון. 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 לא, אמא... אמא איתי... יש לי קרינה, ממי, קרינה. אמא הייתי שואלת, אמא שלי מתחתן איתך, הם לא נשואים בכלל. אז היא לא אהבה אותך, אדום היא לא אוהבת אותך. נכון, היא אהבה את אסתי, ואם התחתנתי אני? לא, אל תגידי תודה, מחתי, תגידי תודה. למה התחתנתי איתך? כי אהבתי אותך. לא, אני עוד אוהב, אבל ככה מדברים. אבל תראה, אני הגעתי מלפפונים בחומץ, ואם נחתרני ניגע. החיים שלי בחומץ, החיים שלי. אם לא הייתי אוהב אותך, הייתי מקשר אלייך? הייתי מקשר לאסתי. אני אמרתי לך שיש את הטלפון של אסתי. אמרתי לך כאילו, כאילו. חוץ מזה, היא לא בארץ עכשיו. לא, כי כולם נוסעים. הלו, ורד, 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 ורד. לא יודע, גברת, לא יודע. אני לא יודע. הסופר הגולד כל כך חוזרת אלי, זה אני אותו אחד, עוד פעם אני... אבל אני לא יודע. לא יודע, לא יודע. לא יודע. אז אין ב3, תלכי ל2, אני לא יודע. חוצפן, חוצפן, לא רוצה לעזור לך עכשיו. לא רוצה לעזור לך עכשיו. נו, אז תלכי למנהל, מה את מטומטמת? אני לא עובד פה, תלכי למנהל. תלכי, תגידי לו, איציק הקונה לא רוצה לעזור לך. תגידי לו, איציק הקונה לא רוצה לעזור לך.